אז היום אני הולך לספר לכם על הסרט הכי כיפי בעולם, פינוקיו שמי. פינוקיו מחליט להצטרף לקרקס ועושה שם מלא פעלולים מטורפים שאפילו בנינג'ו ישראל לא רואים. יש לי חלום אחד מיוחד. פינוקיו יוצא לחפש את הנסיכה, אבל הוא לא יכול לעשות את זה לבד. אז הוא קורא לחבר הכי טוב והמצחיק שלו, טיבל. ביחד הם בורחים מהרעים ועושים עוד מלא דברים מגניבים. פינוקיו שמי, בקולנוע.